שבחודש הזה שהכרזתי שהוא בסימן להיות חברה טובה של עצמי, כאילו what the fuck. טוב, תראו קודם כל את הלק המהמם שעשיתי, אדום, אין כמו אדום. ונכנסתי לחנות של לבנה, מי שעוקבת אחריי קבוע יודעת כבר, הלכתי בשמש, אני ערפד, אני יוצאת רק בלילה. כל הזמן חושבת מה אנשים חושבים, הנה זאתי לבד, איזה מסכנה, אני לא מסכנה. בהן אני הלכתי, עכשיו חוזר על עקבותיי, אחרי שלא מצאתי את שחיפשתי. אנחנו לא נדרים, רחוק פרדס של החיים, ובעיניה שלי קצת בגוני, על הגיטרה מתנגן ניגון הקלישה מתנגן, גם זה יום שני, שבוע יום הולדת. קצת קשה לי תמיד בשבוע הזה של היום הולדת. תמיד יש לי מין ציפייה כזאת לעשות משהו מיוחד, וזה אף פעם לא ממש יוצא, אלא אם כן אני מארגנת לעצמי. סליחה שאני אומרת, אבל נורא בא לי שמישהו יארגן לי משהו. בא לי להרגיש מיוחדת. בא לי להרגיש שחוגגים אותי. אז הרבה מאוד פעמים בשבוע הזה של היום הולדת אני עושה כל מיני דברים כיפים. מארגנת לעצמי כמובן. אז היום אני הולכת לעשות עיסוי. איזה כיף היה. טוב, זה הלוק היומי. זה חליפה שקניתי שנה שעברה בשאין, עדיין יש אותה, אם תרצו לינק יכתבו לי, אני אוסיף. מתחת לבשתי סטרפלס שקניתי
סטרדיווריוס בתל אביב. למכנסיים יש כיסים. לפי דעתי הן טיפה קצרות מדי, אבל חם, אז אני פשוט הולכת איתם. משקפי שמש של פראדה, וזהו. אני אוהבת לגלגל פה קצת את השרוול. אל תשימו לב לברדק שיש פה אחרי שיפוץ. בחדר שינה אז הכל עבר פה לפה, ואני גם מלא פרויקטים. אז טוב, שתדעו שקיבלתי מלא תגובות והודעות מנשים על הסטורי יום הולדת שכתבתי אתמול, ואחת הסיבות שבאמת החלטתי לפרסם או לכתוב את מה שכתבתי זה באמת בגלל זה. מסתבר שהרבה נשים מרגישות ככה, קיבלתי הרבה הודעות אוהבות וקיבלתי גם הרבה הזדהות. ואז א', שתדעי שאם את מרגישה ככה לקראת יום הולדת, אז זה בסדר, את לא לבד. ודבר שני, בהקשר הזה של החשבון נפש והאכזבות מעצמנו וכל מיני דברים, זה פשוט שאלה שעולה הרבה. למה אנחנו כל כך שיפוטיות לעצמנו? למה אנחנו כל כך מבקרות את עצמנו? למה אנחנו עושות לעצמנו דין וחשבון? מה השגנו, מה הספקנו, מה לא הספקנו? למה זה לא פשוט להיות? אני כשאני מסתכלת אחורה על השנה האחרונה, אני רואה בעיקר הרבה התפתחות אישית, הרבה אמונה, הרבה ביטחון, הרבה אני רואה בעיקר גדילה עצמית, הקשבה פנימית, חזרה לעצמי, הצבת גבולות. אני חוזרת יותר לאמת שלי, לבסיס, ואני חושבת שזה מאוד חשוב להקשיב לעצמנו, לפרגן לעצמנו, לעשות עבור עצמנו, לא לחכות שאחרים יחגגו לך או יעשו לך. את יודעת הכי טוב מה טוב בשבילך, את יודעת מה את צריכה, ולא לחכות יותר שיעשו לך. דבר שני, אני חושבת שכשהיינו קטנות, אז לימדו אותנו שיום הולדת זה פעם בשנה, וכל השירים וכל זה מסביב, וקצת ככה הרגילו אותנו לצפות ביום הולדת שכולם יעצרו את החיים ויעשו בשבילך. וגם אני חושבת שזה קצת טעות, כי אנחנו צריכות לעשות לעצמנו, לא לחכות שמישהו אחר יעשה עבורך. זה נחמד שעושים, אבל זה לא תפקיד של אף אחד, זה תפקיד שלך הוא לעשות טוב לעצמך. למשל, שנה שעברה, אני הצטלמתי ככה במלון בתל אביב, ואיזה יופי לכבוד היום הולדת יצאנו, אבל אני אספר לכם בסוד שאני ארגנתי לעצמי את המלון הזה. אני הזמנתי מקומות במלון, ואני חגגתי והזמנתי אנשים לבוא לחגוג איתי. שוב, אל תאמינו לכל מה שאתן רואות ברשת, ודבר שני, פשוט תיזמו ותעשו לעצמכם. טוב, אז הבטחתי באחד מהסטוריז מלפני איזה שבועיים שהגיעה איזו חבילה מקליאז', הזמנתי לעצמי ליום הולדת. אז כל הזמן שאלתי מה היה בחבילה, ותשתפי בזה, ובאותו שבוע לא היה לי זמן לצלם. ואחר כך אמרתי, טוב, אני אנסה קודם את המוצרים כדי שאני כבר אגיד לכם בדיוק איזה כיף להשתמש בהם. אז זהו, הגיע הזמן, אמרתי אני אשתף אתכם. הדבר הראשון שהזמנתי, מה שאני מזמינה פעם בשנה, לפעמים פעם בחצי שנה, תלוי ברמה של השימוש שלי, זה הדבר הזה, שזה השיזוף העצמי, אני רואה איזה יופי, הם עשו שינוי בפקק. יופי.
שיזוף עצמי במרקם מעולה, בריח מעולה, מחזיק טוב, נראה טבעי, נמרח טוב. בדרך כלל בפעמים הראשונות הזמנתי עם הכפפה והמברשת, אבל יש לי עכשיו, אספתי כל כך הרבה כפפות ומברשות שהפעם הזמנתי רק את זה. יש איזה מרקם כזה מעולה, ריח מעולה, אני אראה לכם בתוך מגבון. ככה זה מגיע כמו קצף, מורחים את זה, זה פשוט מעולה, אחד המעולים שיש. אני משתמשת בו הרבה מאוד לפנים, גם בחורף, מומלץ ביותר. אחרי זה הזמנתי את האלה, אני ככה כמות כזאת של אודמים, נורא בא לי קצת ככה להשקיע באודמים חדשים, ואני אראה לכם, וקיבלתי, והזמנתי את הקונסילר הזה שאני מאוד אוהבת שיש פה, תראו כבר השתמשתי די הרבה, אני אוהבת שרואים גם את הצבע, הוא מעולה, יוצא כל פעם ממש קצת ואז כאילו לא מתבזבז חומר. מה שנחמד גם זה שהם עושים, אפשר לעשות באתר, אם את לא יודעת איזה גוון אור יש לך, יש להם שאלון כזה. אני רוצה להגיד לכם, הזמנתי אצלהם מייקאפ והזמנתי אצלהם את הקונסילר עכשיו, ולפי השאלון זה פשוט יוצא מעולה, גוון מעולה. זה הקונסילר שלי, נכון אני עכשיו מאופרת והכל, ועדיין השתמשתי בו, כי כמו שאתם יודעות, קונסילר צריך להיות יותר בהיר יותר מהאיפור. זה מעולה. דבר הבא זה שהזמנתי זה האודם הזה, שהוא בא ככה, ופה מסובבים ויוצא עוד, והגוון שלו מאוד עדין. אני אעשה לכם פה סוואצ'ים, סוואצ'ים קוראים לזה? סוואצ'ים? אני לא יודעת איך קוראים לזה, אני לא כזה מצליק. אני אעשה לכם פה פס. שזה הגוון שלו, ואני אוהבת אותו כי הוא טיפה כזה מבריק והוא עדין, ובצבע שפתיים שלי הוא מעולה. אחר כך מה שהזמנתי זה העיפרון תוחם הזה, שזה הצבע שלו, שאני אוהבת שהוא טיפה יותר כהה מהאודמים, אבל באודמים האלה זה כן מתמזג. זה הגוון, אני אשב ככה ואז תוכלו לראות את זה. זה הגוון של התוחם, אני איתו עכשיו, והוא לא מוגזם, ומה שטוב בו זה שהוא מחזיק המון שעות. אז אני תוחמת ושמה איזה אודם שאני רוצה בפנים, ומטשטשת וזה פשוט נראה מעולה. דבר הבא שהזמנתי זה long lasting. את כל הגוונים אני ארשום לכם למטה, זה הגוון הזה. אני מאוד אוהבת, הוא טיפה חורפיס, תביא יותר, צבע כזה. ואז קיבלתי במתנה את הקטנצ'יק הזה שהוא נכנס לי לתיק והוא ממש ממש מעולה ואני יכולה ממש להשתמש בו מתי שבא לי, והוא טיפה, אני חושבת שזה הגוון המועדף עליי בעצם, שהוא דווקא קטן, אז כנראה שאני אקנה אותו גם באופציה הגדולה, וזה הגוון התחתון. קיצור, אני אראה לכם עוד מעט את כל הסוואצ'ים ואתם תראו, וזה מה שקניתי, אני מאוד מרוצה וניסיתי אותו ואני הולכת איתו יום שלם, אוכלת איתו והכל. אני פשוט כל הזמן נוגעת בשפתיים וכל הזמן אוהבת לחדש וכל הזמן מנגבת עם הפיץ, וזה יש לי בעיה, אז הוא לא מחזיק לי 24 שעות או יום שלם, הוא מחזיק לי המון המון שעות, אף פעם לא היה לי אודם שהחזיק כל כך הרבה זמן. אגב, גם הסומק שאני משתמשת בו היום הוא של מקיאז' וזהו, וגם המייקאפ שאני איתו עכשיו הוא שלהם, אני מאוד אוהבת. קיצור, אז זהו, בוא נראה לכם. טוב, יום רביעי לשבוע יום הולדת. קניתי לעצמי זר פרחים ענק. זר פרחים ענק. פשוט זר פרחים ענק, ממש יפה. וקניתי לעצמי עוגה, קרם שנית, העוגה שאני הכי אוהבת. והיה שם בן אדם מאותגר במאפייה, אז קניתי לו גם עוגה וקולה. הוא כל כך הודע לי וכל כך שמח, וזה היה לי כיף. וזהו, עכשיו אני חוזרת הביתה, לא כל כך מרגישה טוב, אז אני אשב בבית, אני אוכל, אני אשתה,
נשתה קפה אולי. זהו, כיף שיש פרחים. ועוד משהו מגניב שקרה היום זה שהגיעה חבילה. חבילה, הנה היא פה מאחורה. כשאני אגיע הביתה אני אפתח אותה. רציתי האמת היא לקנות את החליפת ג'ינס שראיתי בקסטרו, אבל אין מידות. נראה אולי אני אזמין באתר. יאללה, בואו נלך הביתה. טוב, במסגרת להיות חברה של עצמי, אז אני פה בהופעה של שלמה ארצי, לבד, עם עצמי, מתה מפחד. מקווה שאני אהנה. לא, אני אצלם לכם. מקווה שיהיה לי אומץ לרקוד. אני מאוד אוהבת את שלמה ארצי. יאללה. כל הזמן חושבת מה אנשים חושבים, הנה זאתי לבד, איזה מסכנה. אני לא מסכנה. פשוט בא לי ללכת לשלמה ארצי. לא מצאתי מי ללכת, ועד שהחלטתי שאני אזמין כרטיסים, אז נשאר רק כרטיס אחד בכל מקום. ואמרתי, יאללה, את אוהבת? את רוצה ללכת? את רוצה לחגוג את אוגוסט? תהי טובה לעצמך ותלכי. זהו. ניסיתי מאוד להילחם ברוחות, לא סיפרתי לך כמה. ניתקתי את עצמי מהרוב, אך בתוך המציאות חטפתי ג'ננה. אדם צריך שתהיה לו מילה, קצת מקום בעולם, אהבה לא נשכחת וכל המתים תפילה. חשוב, הייתי איזה נערה שנראתה לי דומה להיא מגנביט. אתם מכירים את זה? אם אני יכול להתחיל את השיר ולהגיד את המילים שלו? בוודאי, אבל אני יכולה לפני זה לספר לכם סיפור אמיתי? כן. כשאני הייתי ילדה ב9, קרה לי רגע מכונן בחיים. זה קורה. מדי פעם יש רגעים כאלה שהם כמו קסם. וכשהייתי ב9 שמעתי לראשונה שיר שנקרא ירח, ואני בתור ילדה שדיברה הרבה לירח, כי לא היה להם לדבר, הבנתי שזה היה כמו הערה. אני ידעתי שמאותו רגע אני רוצה לכתוב שירים, ושיהיו טובים לפחות כמו ירח של שלמה ארצי. ולא בגלל שהוא היה הכי חכם. היה איתי ילד אחד ביסודי שאני זוכרת אותו יותר טוב מכולם. טוב, שמישהי תיתן לי פה תשובה הולמת למה להגיד בפעם הבאה, שכל
קורה כזה דבר. נכנסתי לכלבו של הקיבוץ. אני, כמו שאתם יודעות, אני לבנה, יש לי בעיית אור, יש לי ויטליגו עם כתמים לבנים, כל פעם שאני יוצאת לחוצה אני ישר נשרפת, ישר יוצא לי כתמים אדומים, אני חיה עם זה בשלום, אני ניסיתי כבר הכל בסדר, אני יוצאת לשמש עם מקדם הגנה 50%, לא יודעת, מספר 50, אני חיה עם זה, אני תמיד הולכת עם שרוול, הפעם אמרתי יאללה, צ'יק צ'ק מהאוטו לקולבו, גופייה. אני כן דואגת קצת ככה לטשטש את הכתמים והכל טוב ויפה. אני נכנסת לקולבו, פונה אליי מישהי. את ממש אדומה, היית בשמש? כאילו לא הייתי בשמש. באה לי בבוקר לטבול את עצמי בצבע שעושה אדום. כאילו what the fuck? אז נכון, לא כל אחד חייב לדעת שיש לי את הבעיית אור הזאת, אבל כאילו, מה הקטע לפנות לאנשים במשהו שלילי? אין לך משהו טוב להגיד, תסתמי. יש לך איזה ביקורת, כאילו לא, אני אבוא, השערות שלך אפורות ממש היום. לא אומרים כאלה דברים. זה החיים בקיבוץ, בקיצור. עכשיו, למה אני בכלל מצלמת את הסרטון לזה? כי לי זה לא מפריע. אז נכון, אני אדומה, זה עובדה. בסדר, נכון. אני אוהבת את איך שאני נראית, אני שלמה עם איך שאני נראית, אני יודעת שיש לי את העניינים שלי, האור שלי כזה, אני שלמה עם זה, כאילו, זה מה שיש. אבל שרונה מלפני 10 שנים, או שרונה מלפני 15 שנה, או אנשים כמו שרונה מלפני 15 שנה, היו מתבאסים מזה רצח, והיו מעכשיו ועד עוד סוף הקיץ לא לובשות יותר גופיות, או לא, כאילו מסתירות הכל, כדי שלא יראו, וחושבות, וואי, איך יצאתי ככה מהבית. כאילו, אנשים, תחשבו לפני שאתם מדברים, תחשבו רגע, תספרו עד 10, כאילו, מה הבעיה פשוט להגיד אחרת? או לא להגיד בכלל, כאילו, מה הקטע? אני לא מבינה. אין לך משהו טוב להגיד, אין לך משהו מחמיא להגיד, פשוט אל תגידו. אל תעירו לאנשים על מה שהם לובשים, על איך שהאור שלהם נראה, על איך שזה, אלא אם כן זה משהו טוב, משהו שיעשה לבן אדם אחר טוב. זאת המסקנה שלי מכל זה. ולי לא אכפת, אני ממשיכה הלאה, אני אמשיך ללבוש גופיות, ואני אמשיך להראות את השניצלים שלי, ואת הצבע האדום שיש לי פה בצוואר, והכל בסדר. וגם, כאילו, מה הקטע, מה השאלה? היית בשמש? לא הייתי בשמש, אני לא חיה בארץ ישראל שיוקדת בשמש, חם ואוגוסט. כאילו, לא, היית בשמש. לא הייתי בשמש, אני ערפד, אני יוצאת רק בלילה. טוב, תראו קודם כל את הלק המהמם שעשיתי, אדום, אין כמו אדום. ונכנסתי לחנות של לבנה, מי שעוקבת אחרי קבוע יודעת כבר, לחנות של לבנה, מי שנוסעת לצפון שתיכנס לשם. נכנסתי לראות מה חדש ויצאתי עם שלל, לא סתם, דברים מדהימים. גם קניתי לעצמי מתנה ליום הולדת, וגם כבר הקדמתי וקניתי לעצמי מתנה לחג. וכמובן שאני אחזור, ראיתי שיש שם דברים פשוט מאלפים. אני אגיע הביתה ואני אראה לכם ככה בערך מה קניתי. טוב, אני אראה לכם מה קניתי. קניתי את הנרות האלה. תכף אני אראה לכם על איזה פרמוט זה מתאים. 2 קניתי. וזה, שזה מתאים לקיר הוורוד בחדר שינה חדש, וסרטון חדר שינה אני אעשה בהמשך. ואז בדיוק כשבאתי לצאת, היא ראתה לי את אלה, ואמרתי יאללה, אני קונה לעצמי מתנה לחג. תראו איזה איכות, תראו. נראה ככה. ותראו איך זה יפה עם הקיר הזה, ממש. והמגע של זה מאלף, וזה פשוט מהמם. עוד משהו שקניתי,
את המראה הזאת, שא' אפשר לכוון אותה ככה, יש שם מסגרת זהב כזאת, וסטנד זהב, ומה שמיוחד בה זה שיש לה פה נקודה כזאת, שלוחצים עליה והיא עושה תאורה. זה גם טוב לאיפור וגם לצילומים, וזה בדיוק מה שהיה חסר לי על השידה הזאת. אז זה מאלפת, פשוט מאלפת. אני עוד מעט אראה לכם איך זה כשהם מדליקים את ה... טוב, אני אסכם את שלמה ארצי. היה מדהים. הרגשתי התעלות רוח, מאוד מאוד נהניתי, רקדתי ושרתי ולא היה אכפת לי שאני שם לבד. ישבו לידי אנשים, אף אחד לא שאל אותי מה את פה לבד, כאילו במצב כזה הרבה מאוד פעמים חושבים בטח כולם חושבים, מסתכלים עלייך ושואלים את עצמם, וגם אם שאלו את עצמם, אותי לא שאלו, לא הסתכלו עליי באופן מוזר. אפילו קצת ככה דיברתי עם מי שישבה לידי, והרגשתי בסדר גמור. פשוט נהניתי מהרגע, רקדתי, שרתי, צחקתי ממה שהוא אמר שלמה ארצי, ולקראת סוף ההופעה, תמיד יש את אלה שהולכים מוקדם. בשיר שלקראת האחרון שהוא שר, בשיר שלפני האחרון תמיד שהוא מתחיל לשיר והוא לפני סיום, אז כולם כבר יודעים שזה לקראת הסוף, הוא מציג את הנגנים ואז זה כבר הסוף. אז יש אנשים שהולכים כדי לא לעמוד בחנייה ביציאה. אני לא מצליחה להבין את זה. אתם באים להופעה, אז יאללה, אז עומדים קצת בזה, תישארו עד הסוף. לא משנה, anyway, הם הלכו, ומשני הצדדים שלי הם הלכו, אז היה לי מלא מקום לרקוד, ורקדתי עוד איזה 6 שירים, אז רקדתי עוד 6 שירים, ונהניתי ויצאתי, והכל היה אחלה, מעולה. הרגשתי שממש ממש התגברתי על משהו, שהייתי חברה טובה לעצמי, ושהכל בסדר, את מסוגלת לעשות דברים לבד, את מסוגלת גם ליהנות לבד, ואת לא תלויה באף אחד. זאת הייתה הרגשה ממש ממש טובה. והאמת היא שבכלל אני רוצה ככה לסכם את החודש הזה, שבחודש הזה שהכרזתי שהוא בסימן להיות חברה טובה של עצמי, וככה הוספתי לעצמי הגדרות של להיות נאמנה לעצמי, ולהיות בהקשבה, ולא לבקר את עצמי ולעשות דברים לבד וליהנות, גם אם באותו רגע אף אחד לא יכול לבוא איתי. אז זה היה מקסים. קניתי לעצמי מתנות, כשהכרזתי עליהם שהמתנות לעצמי ליום הולדת, הלכתי לעשות עיסוי. אבל מעבר לזה גם העזתי להגיד לאנשים, לשים גבולות ולהקשיב לעצמי. למשל הייתה איזה מישהי שלקוחת עבר שלי, שכל כמה זמן היא מבקשת ממני ייעוצים והכוונות, וכמובן הכל ללא תשלום. ועכשיו שסגרתי את העסק, אז והיא יודעת שסגרתי את העסק, והיא המשיכה כל הזמן לבקש ממני, היא עוברת דירה והיא רוצה פה המלצה ופה המלצה, ובואי תראי פה, והרגשתי בכל תא ותא בגוף שלי שלא מתאים לי יותר, לא מתאים לי, לא בא לי יותר לייעץ, לא בא לי להתעמק, לא בא לי, סגרתי מסיבות מסוימות ולא בא לי על זה יותר. אז כתבתי לה תשובה בוואטסאפ, היא גם התקשרה, היא גם תמיד שלחת הודעות בשבת בבוקר, ב8 בבוקר. אז שלחתי לה הודעה שהעסק סגור, ושאני לא נותנת יותר לייעוצים, לא בתשלום ולא בחינם, והרגשתי ככה שאני חברה לעצמי, שלא מתאים לי, ואני לא בקטע יותר של ריצוי, וזה בסדר גמור. אז זה עוד משהו שהרגשתי שהיה חזק מאוד החודש הזה.
זהו, אני ממליצה לכל אחד לקחת איזה קונספט לחודש ולהתנהל סביבו. וכל דבר לעשות במיינדפולנס ובתשומת לב תחת הקטגוריה הזאת, ולהכריז, זה דברים ממש טובים קורים בזה. אז אני מאחלת לך תמיד להיות חברה טובה לעצמך. וזהו, נשיקות.